פעם הייתי מנהל צוות עורכי וידאו. היה לנו עורך אחד מתחיל, נקרא לו סמי, שאיך נגיד את זה בעדינות, לא ממש אהב לעבוד. הוא חיפש לעשות כמה שפחות, לא לקח על עצמו פרויקטים גדולים, ראש קטן כזה. יום אחד נכנסה מערכת חדשה, תוכנת עריכה במחשב. מה שאתם כולכם מכירים היום, לא היה בעבר. לפני כן היינו רגילים לעבוד בשיטה הישנה, עם מיקסרים, סינכרון ידני בין המצלמות והקלטה ישירה לקלטות. כשיצא אדובי פרימייר הראשון, ממש כולנו התרגשנו. למדנו את התוכנה והתחלנו לעבוד איתה, זה היה פשוט עולם אחר. היא הייתה הרבה יותר מדויקת מהמיקסר, אם היינו עושים טעות לדוגמה, היינו יכולים לחזור אחורה. מצד שני היה לוקח זמן לעשות אקספורט, כלומר לייצא את הסרט המוכן לקובץ, ובין לבין היינו צריכים גם לרנדר. יש סיבה שאני דוחף לכם את כל המילים המוזרות האלה, תישארו איתי. לרנדר זה אומר שהמחשב צריך לעכל את מה ששמנו על השוט. נניח שצילמנו איזשהו קטע וידאו והוספנו אפקטים. אז התוכנה צריכה שנעצור הכל רגע, ניתן לה לעכל את כל האפקטים והשינויים שעשינו, כל המניפולציות, ואז אחרי כמה זמן הרינדור מסתיים ואפשר להמשיך לערוך. אף אחד מאיתנו לא אהב את הרינדור, כי זה היה תוקע לנו את העבודה. חוץ מאחד, סמי. בכל פעם שהייתי נכנס לחדר העריכה, כולם היו עובדים. וסמי? מרנדר. סמי, מה אתה עושה? שמתי אפקטים, אני מרנדר. סמי, אתה יכול לערוך את הקטע החדש שקיבלנו? הייתי רוצה, אבל אני מרנדר. הבנתי שיש לי עסק עם מישהו שגילה את מילת הקסם. אם סמי מרנדר, הוא לא יכול לעבוד, אז הוא כל היום מרנדר. התייעצתי עם עורך אחר והבנו שהדרך היחידה להילחם במילת הקסם של סמי היא למצוא מילת קסם אחרת. בבוקר סמי הגיע ולפני שהתיישב מול המחשב והספיק לרנדר, אמרתי לכל הצוות שבגלל שאין איזה צוות ניקיון והאבק חוגג כל הזמן, בכל פעם שהמחשב ירנדר, העורך ינצל את הזמן לנקות, פשוט כדי לשמור על המחשבים שהמשיכו לרנדר מהר, זה חשוב. זהו, מאז סמי לא רנדר.